שלום לכולם. אנחנו מתחילים בחומש חדש, חומש בראשית. הפרשה הראשונה עוסקת בעצם באיך הכל התחיל, בכל הבריאה הזאת, איך התחילה הבריאה המופלאה, המורכבת הזאת, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. רש"י טורח להראות לנו, פסוק אחרי פסוק, איך בעצם יש פער גדול במה שהקדוש ברוך הוא תכנן לעשות, למה שהוא עשה בפועל. זה מתחיל מהפסוק הראשון, שכתוב בראשית ברא אלוקים, אומר לנו רש"י, לא כתוב ברא השם, אלא אלוקים, הוא רצה להתחיל לברות במידת הדין, ראה שהעולם לא יעמוד בזה, ברא במידת הרחמים. אחר כך נאמר, וירא אלוקים את האור כי טוב, ואומר לנו רש"י על פי חז"ל, שבעצם זה היה אור גדול מדי, שלא התאים לעולם הזה, ראה שהוא לא מתאים לעולם הזה, גנזו לצדיקים לעתיד לבוא. אחר כך נאמר עץ פרי, שבעצם זה היה עץ שהיה צריך להיות טעמו של העץ וטעמו של הפרי שווה. ובסוף העץ כאילו סירב פקודה ולא הסכים לעשות את זה, אלא הוציא פרי שהוא מוציא את הטעם, אבל העץ אין את הטעם. זה ממשיך אחר כך עם המאורות הגדולים. שניים נבראו ונתמעטה על נבנה על ידי שכתרגה. אז גם פה היה איזשהו פער בין מה שהקדוש ברוך הוא תכנן, שיהיו שני מאורות גדולים, לבין הקנאה שהייתה ביניהם שגרמה ללבנה ליפול. וזה ממשיך אחר כך גם על התנינים הגדולים, שאלה הדגים הגדולים שבים, שבעצם זה הלוויתן הגדול שראה הקדוש ברוך הוא שאם יהיה זכר ונקבה ישמידו את העולם, ואז הוא בא ובעצם החליט לשחוט אותו ולמלוח אותו לצדיקים לעתיד לבוא. מה בעצם רש"י רוצה להראות לנו בכל הפערים הענקיים האלה בין התכנון של הקדוש ברוך הוא לבין מה שקרה בפועל? הקדוש ברוך הוא לא יכל לתכנן בפועל את הבריאה כמו שהוא רצה שהיא תהיה במדויק? אני חושב שיש פה שני מסרים שאפשר לקחת מהסיפור הזה. דבר ראשון, מסר נורא פשוט. התוכנית תמיד צריכה ללכת על הכי גבוה, על הכי רחוק. לא לחשוב על מה יהיה בשנייה הזאת, האם נצליח להוציא את הכל אל הפועל. אלא התוכנית מדברת כבר על העתיד לבוא, על האור של העתיד לבוא, על הלוויתן שיחל לעתיד לבוא, על היעד המרכזי. אבל יש כאן גם מסר עוד יותר עמוק. המסר אומר שכבר בתחילת הבריאה היה גנוז בה את כל הדברים הגדולים שיגיעו בעתיד. כל הגאולה העתידית, כל הדברים הנפלאים שיהיה בבריאה, כבר גנוזים מהרגע הראשון. אלא שלוקח זמן להוציא אל הפועל. לכן בהתחלה תכנן הקדוש ברוך הוא את התוכנית המלאה. לבסוף, הגיע שלב המעשה, אז לוקח לאט לאט ולא הכל קורה בשנייה הראשונה. לוקח זמן, אבל אנחנו יודעים שבעצם הדבר הזה יוביל אותנו בסוף אל המטרה הסופית. וזה גם מסקנה לא רק לגבי הבריאה, אלא גם לגבי האדם. באדם עצמו כלול בעצם כל היכולות להגיע לדברים הגדולים ביותר, כי גם הוא הגיע מהבריאה הכי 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 גבוהה שבעולם, מהיעד הכי הכי גדול שבעולם, והאדם צריך לצפות מעצמו, מהבריאה, מהעולם כולו, להגיע אל היעד השלם. שבת שלום.